אני רוצה לפנות אליך משה, ורק לפני כן אנחנו רוצים להזכיר את יוסף אנרגיה, נותן החסות למשדר הזה, אם זה רלוונטי אליכם, סולר למערכות חירום, אז אתם רואים את השיקופית ויכולים ליצור קשר. תוכלו למצוא עוד פרטים בקישור מתחת לנגן, ואני איתך משה. האם, אני ראיתי הרבה מאוד פודקאסטים שלך עם אורי מילשטיין, אתם משוחחים המון על המחאה, שבאמת הרחיבה את הגבולות שלה אל מול לשון החוק, בצורה אבסורדית הייתי אומרת. מה דעתך על המאבק של החטופים? אני חושב, אני רוצה פשוט להגיד, לחזור למה שאמר דורון בקטע האחרון. הרי מהמגה פיגוע שהראה כאן, על ידי הפרקליטה, הצווית הראשית, או לא יודע על ידי מי, ברור שהחטופים לא משחקים כאן תפקיד. המחאה, ראשי המחאה, בואו נדבר ראשי המחאה, אני לא יודע, אנשים, יש כאן כל מיני אנשים, אבל שני האנשים שמנהלים את העניין הזה, אהוד ברק ושקמה ברסלר, הם אנשים חסרי מעצורים, חסרי מוסר, שלא אכפת להם משום דבר. המטרה של כל העסק הזה היא בסופו של דבר הפלטה של הממשלה. זאת המטרה, הרי זה חלק מכל הסיפור, ולכן הקשר בין המחאה לבין החטופים דומה לקשר לבין המחאה לבין הרפורמה. בדיוק. אין קשר בקיצור, אין קשר. ולכן תראי, אנחנו, אי אפשר להגזים לדעתי בנזקים שגרמה, מה שהקפלניזם גרם לנו. אי אפשר להגזים בנזק. גם חלק מהסיפור של התנהלות המלחמה קשור כמובן בדבר הזה. לא יכול לנהל מלחמה כאשר מתחולל טירוף ברחובות שלך. וזה כמובן נעשה גם בגיבוי של העיתונות וכל התקשורת וכל הדברים האלה. כן. אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. בעצם אתה כותב גם בספריך עם ככל העמים, אתה מדבר שם על האתוס של החייל הישראלי, על המוטיבציה הגבוהה שלו, על המעטים נכון. מול רבים, על המעטים נכון. מול רבים, ועל האירוע ההירואי שיש בדמותו של החייל. וכאן אנחנו רואים שמאז דצמבר אל תוך מלחמה מאוד מאוד קשה, בהרבה מאוד זירות, משהו פה משתנה. המערכת משנמכת את החייל ואת גבורתו, היא אפילו לא מחכה לסיום המלחמה. האם אתה גוזר מזה פרק חדש ביחסים של המדינה עם הלוחמים שלה? לא, תראי, האווירה הזאת, אווירת הנחאים שקיימת באולפנים, כן? היא חלק מכל הסיפור כמובן. נכון, אבל תראי, כשאנחנו נראים שאנחנו מניחים את הצבא, מה יכול יותר להניח את הצבא מהשביעי באוקטובר? יש לנו כאן בעיה רצינית מאוד, כן? עכשיו, לגבי החייל, יש לנו כאן למעשה שני דברים. יש לנו מצד אחד את הצבא, צבא היבשה, שהוא בדיוק הצבא שאנחנו מדברים עליו, הצבא שמגלה גבורה ורוצה להילחם. יש לנו הנהגה של צבא, שאני אומר, אני לא יודע, שהרושם שנוצר מהדלפות החוזרות ונשנות שלה, ושהיא לא רוצה להילחם. אני אומר את זה בזהירות, אבל זה מה שמוקרן בסופו של דבר. וזה מה שמוקרן. ואגב, וזאת גם המחאה, המטרה של המחאה היא להפסיק את המלחמה. ולהפסיק את המחאה, המלחמה משמעותה כניעה, ואני אומר, הדבר הזה הוא בנפשנו. כלומר, אם אנחנו נפסיק את המלחמה במצב הנוכחי, במצב הנוכחי, אז אנחנו מחוסלים פשוט. הבעיה היא מבחינתנו בעיה קיומית. אני רוצה לדייק את הנקודה שלי. תראה, כשאנחנו מדברים על צהל, אנחנו מדברים על פיקוד בכיר שקשל דרמטית בשביעי באוקטובר, ואנחנו מדברים על חיילים שרצו אל מול הכדורים השורקים וגילו גבורה אילאית. ואלה שני נושאים שונים. עכשיו, אל תוך השיח, בזמן מלחמה, אנחנו נכנסים בשני אירועים ענקיים. העניין הזה של אונס מחבל, דבר שלא קרה מ-48 וגם לא לפניו, והעניין הזה של רצח מחבל נוח'בה. הדברים האלה בעצם מקריסים את ההירואיות, ואת זה עושה נכון. המערכת הפקידותית. לא הבנתי אותך, את צודקת לחלוטין. כלומר, מה שקרה כאן עם האירוע של הפצרית, הוא חמור בצורה לא נורמלית, מפני שהוא מתייחס לחיילים שלנו גם כאל נוח'בות, בפוטנציה, מבינה? הצורה הקלה שבה הדבר יצא, הרי השמה על פניה נראית כל כך אבסורדית,
שלפחות היה נדרש איזשהו ניסוס לפני שאתה מוציא אותה בצורה שאתה מוציא אותה. והעובדה שהאיסוס הזה לא נעשה, והדברים נעשים, ברור שיש כאן הנמחה של חיל היבשה, כן? הנמחה של חיל היבשה, מפנישים החיילים שלנו הם מהסוג הזה, וזה הרושם שלי, זה הרושם שמה שהיא יצרה בעולם האישה הזו, שאלה החיילים שלנו, שאלה החיילים שלנו. אז בוודאי שאת לא יכולה, כן, אני רוצה לומר משהו שלא כך שמים לב למה שקרה. כן. הסיבה שהיא עושה את זה, ואני רואה באירוע הזה אירוע מכוון, אני לא חושב שזה הייתה טעות. גם יש כאן שני דברים, קודם כל זה ברוח שמשודרת לדעתי על ידי המתכ"ל, על ידי כל ההדלפות שאנחנו שומעים גם. הרעיון הוא לא לעשות שכפץ, הרעיון הוא להפעיל את הקהילה הבינלאומית נגדנו, בגלל זה שאנחנו כמו הנוחבות. אבל יש שם גם רעיון אחר, ברגע שאת לוקחת את הצבא היבשה, שהוא העם בסופו של דבר, והופכת אותו למין ציבור של אנשים בפוטנציה, את אומרת איזו אמירה, והאמירה שלהם, וזה של כל האליטה המשפטית, אתם נוחבות, אם לא בפועל אז בכוח. כלומר, אולי היום אתם לא נוחבות, אבל לא מחר תהיו, או עוד דקה תהיו נוחבות. יש בכם את הפוטנציאל להיות כאן. ולכן אתם צריכים להעביר את השלטון אלינו. את מבינה? אנחנו משגיחים, אנחנו אלה שמשגיחים, הדמוקרטיה זה דבר לא ראוי מזה שזה שלטון הנוחבות. אתם צריכים להעביר את השלטון אלינו לאליטה המשפטית. כן. זה גם נצטרך על זה. אני, דרון, כשאנחנו רואים את הסיפור המרתיח הזה, אנחנו בעצם מגלים גם שהמערכת נותנת גז בכל הכוח, כולל הסרטון המזויף שפורסם בערוץ תקשורת מוביל. תראי, יש קו ישר, ואני פה ממשיך דבריו, ממש ממשיך את דבריו של פרופסור ברנט. דוקטור ברנט, כן. דוקטור ברנט, בין החייל הפשוט, בין הביביסטים לבין העם, כאילו, תעשי ככה. ביביסטים, עם, מכונות רעל, חייל פשוט. איך כתב בן כספית אצלנו? שהחיסול, מבינה, זה האליטה עשתה, זה לא העם. תביני. את מבינה את ההפרדה הזאת עכשיו? מה בדיוק קורה פה? הם חיים בסרט כמו במצרים, כמו בטורקיה, שהעם הוא נבער, העם הוא פרימיטיבי. אם אנחנו ניתן לעם את הכוח, אז יהיה פה שלטון של האחים המוסלמים במרכאות, כאילו היהודים הברברים במרכאות. ולכן אנחנו צריכים את הצבא, כמו בטורקיה, כמו במצרים, כדי למנוע מהאנשים האלה לשלוט במדינה. כי מה אומרים על טורקיה? אוי ואבוי אם תהיה בטורקיה דמוקרטיה, זה מה ששמעתי כשהייתי ילד. אוי ואבוי, כי אחרת מה יהיה? מה אומרים במצרים? אוי ואבוי, אם במצרים תהיה דמוקרטיה. בעצם. אז זה מה שהם אומרים בעצם פה, אוי ואבוי, אם תהיה בישראל דמוקרטיה. רק שהימין פה בישראל הוא הרבה יותר מתון מהשמאל, זה מה שהם לא מבינים. הם לא מבינים כמה הם קיצונים וכמה הימין מתון. כי אם תקחי למשל את העניין, אני ארחיב אותי טיפה, אם תקחי למשל את העניין של ארץ ישראל השלמה, כן? כמה אחוזים מהימין מאמינים בארץ ישראל השלמה? 5%, פחות או יותר, נכון? כל השאר מתונים, מוכנים להסדר. אני לא יודעת היום אם זה המספרים. לא, אני אומר, אם יש פרטנר, אם יש פרטנר, 10%. כמה מהשמאל בעד מדינה פלסטינית? כמעט 100%. לכן, השמאל מדאיג אותי יותר מהימין, מלחיץ אותי יותר מהימין, קיצוני יותר מהימין. אבל אם אני חוזרת לדרמה שסביב שדה תימן, אז בעצם מה שאתה אומר זה שכל דף בספר של אבישי בן חיים מתגשם בעובדה שמפלגות השמאל עוסקות בבניית חברה מעמדית. חברה שבה יש אנחנו ואתם, יש את העם ויש את האליטות, החיסול הוא שלנו, חיל האוויר הוא שלנו, הכסף הוא שלנו. אנחנו יכולים לשנות באמצעות נתיב אחד באיילון, נתיב אחד צר באיילון, הוא זה שיחסום את המדינה, הוא זה שייתן לפעום. אני שכחתי להגיד את זה בסשן הקודם. שימי לב שלא מאשימים את גלנט ואת הרצי הלוי בשבעה באוקטובר. מי כן מאשימים? שימי לב, זה מדהים. את אמסלם, את קרעי, את מירי רגב, בהפגנות הם אומרים, הממשלה הרעה הזאת, למי מתכוונים? עכשיו אני שואל, דוד אמסלם זה הרמטכ"ל? קרעי זה שר הביטחון? יש את המשפט המפורסם של כל הממשלה צריכה להתפטר, אבל לא מדברים על צה"ל. דוקטור ברנט, אני רוצה לתת לך להגיב, כן. הערה קטנה, מי פרסם את הסרטון בערוץ 12? גיא פלג.
נכון. את גיא פלג הרי אנחנו מכירים כבר הרבה מאוד זמן מהפללת נתניהו. אגב, גם כאן יש תהליך, יש עניין של הפללה. בוודאי. והוא היה אחראי לקשר המושחת עם הפרקליטות והדלפות, גם כן מגמתיות, וכל הדברים, אנחנו מכירים את הסיפור הזה, ולכן צריך להראות שזה הפללה של החיילים, ולדעתי קיימת כאן הפללה של חיילים, הם מומחים, הפרקליטות למיניה מומחית לדברים האלה, והם עשו איזה משפט נתניהו. רק דבר אחד, לגבי ההערה של דורון, היא קצת מסתה אותנו, אבל דורון, אתה יושב מול אדם, מול איש ימין שהוא בעד ארץ ישראל השלמה. אבל זה לא ניכנס לזה הפעם. גם אני. בסדר. גם אני, וכפול אלף אחרי 7 באוקטובר. דוקטור ברט, אני רוצה לשאול אותך בעניין הזה, לקדם את השיחה לנושא של הקשר שלנו עם בית המשפט בהג. בעצם בג"ץ כל השנים עבד על הפרדיגמה שאם אנחנו נחקור, ואם אנחנו ניתן את האישורים, ואם העין שלנו תשזוף את כל המטריה הביטחונית, בעצם אנחנו מוגנים, ואנחנו רואים שהדבר הזה במלחמה הזו לא עומד, למרות שעברנו פלישה וטבח חסר תקדים בתולדות העמים. וכאן אני שואלת אותך, האם ישראל דרך בית המשפט העליון לא מתמסרת בעצם לאיזשהו שיח שהוא נוגד את האינטרסים שלה כשאנחנו מתחברים להג? אני לחלוטין מסכים איתך, אני גם חושב, אבל אני לא משפטן, אני חושב שיש הגזמה במחשבה שמה שבית המשפט בהג יכול לעשות לנו. אני חושב, תראי, קרו כאן כל מיני אירועים שבהם נראה שישראל עומדת על שלה, אז העולם קצת מתקפל. זה לא רק בעניין רפיח, אני רוצה להגיד לך שפורסמה לדעתי הכרזה חד מדהימה מצד מדינות אירופה באיום על איראן. כן? אני לא חושב שהיית מקבלת את זה קודם, כלומר שישראל עומדת על שלה, ולכן אני מסכים איתך לחלוטין שההתמסרות הזאת היא גם לא תעזור לנו. היא גם לא תעזור לנו. ככל שלכאורה אתה תתני להם יותר כבוד אם ירמסו אותך יותר. כן? ולכן אני חושב שצריך במידה מסוימת לצפצף עליהם. אולי צריך לעשות את זה בדרך חכמה, אבל פשוט לא להתחשב בהם, לא להתמסר להם, בקיצור. אתה יודע שאתה היית אחד האנשים הראשונים שפקחו את העיניים שלי לגבי התפקיד של אולפן חדשות ערוץ 12, בעצם בתקשורת הישראלית. אתה אמרת לי, ואני חושבת שזו הייתה איזושהי אמירה פורצת דרך, שדרכה הבנתי למה התחזיות שלהם שגויות. אמרת לי, הם מדברים אל האליטות כדי שהם ידעו מה להנחית את המסרים כלפי מטה, אל הגוש שלהם. ובעצם התפקיד של המהדורה הזו הוא לא לדווח את החדשות, אלא ליצור את דף המסרים שיוביל וידריך את השבוע שלה. אגב, תודה שאת אמרת, מזכירה לי את זה, תודה. זה מלווה אותי הרבה מאוד זמן. יש כאן, כן, יש כאן היפוך של, יש כאן משטר טוטליטרי. גם אני למדתי ממנו הרבה דברים, חייב לומר. וואו, חבר'ה, תודה. אין אומרים לאדם שבחו בפניו, אבל במקרה הזדמן לנו. הוא לא כאן, כן, אתה לא באמת כאן. תמיד כדאי, בדיוק. המשטרים טוטליטריים, וכאן יש היפוך מסוים, מפני שהתקשורת שהיא טוטליטרית נמצאת לא בידיים של הממשלה. אבל המטרה של התעמולה במשטרים טוטליטריים היא לא העם, היא לא להשפיע על העם, אלא לגבש את האליטות, שהם אלה שבסופו של דבר שולטות. וכאן בדיוק בא מה שאת אמרת, המטרה, האולפן 12, זה הדבר המדהים. תראי, אנשים, אני מסתכל על אנשים, לא רק ב-12, אני כבר לא רואה ערוץ 12 הרבה מאוד זמן, אבל אפילו אדם כמו היועץ המשפטית לממשלה. אתה אומר לעצמך, הרי בן אדם, אנחנו נמות יום אחד, ויזכר משהו לדורות הבאים. מה כל התרלול הזה, היועץ המשפטית לממשלה שאמרה שבשביל שהמחאה תהיה אפקטיבית, היא צריכה להפר סדר או כל השטויות, איך האישה הזאת תיזכר לא רק בתולדות עמה, שהיא פעם יציינו, הרי היא תהיה ללעת ולכלס, ולא אכפת לה. תבין, זאת אליטה שלמה, שחוזרת על דברי ההבל הלאוסים כל הזמן, ואין להם, לא אכפת להם לרגע מה, איך הם ייזכרו בעתיד. הם מרצים כרגע את הקבוצה הקרובה להם, וזה גורם להם הרבה מאוד פחד. הם כותבים את ההיסטוריה, אז ממה יש להם לחשוש? זה נכון, זאת גם כן נערה, אתה יודע, היה ויכוח בזמנו שבגין פתח במרד, הוא נפגש, לא זוכר, עם איש הגנה,
והאיש הגנה אמר לו, לא משנה, והם התחילו, סליחה, שהם התחילו להסגיר, לא, בתקופת הסזון, שהם התחילו להסגיר, אנשי ההגנה התחילו להסגיר את אנשי האצל, אז נפגש אליהו גולום, מפקד ההגנה, נפגש עם בגין ואמר לו, לא משנה מה תעשו, גם אם אנחנו כותבים את ההיסטוריה, וגם אם אתם תפתחו ביריות, אנחנו נכתוב את ההיסטוריה, ונכתוב שאתם התחלתם. בגין אמר לו, ההיסטוריה לא תסלח לכם, אז הוא אמר לו, אנחנו כותבים את ההיסטוריה, אין בעיה. אוקיי, נכון. ענק. ואני אומר לך, כאחד שכותב את ההיסטוריה, וכאחד שכותב על ההיסטוריה הציונית, 90% מהמאמצים שלך בקיבת ההיסטוריה הציונית, זה לגרד את כל מה שהמפאיניקים כתבו עליה. גם דוקטור וינשטיין מדבר על זה הרבה, וזה מזכיר לי את המשפט של צ'רצ'יל, זה לא משנה מה קרה, זה משנה מי מספר את הסיפור. אני רוצה להציג שוב את הנופש שלנו, תצטרפו אלינו ברביעי ובחמישי לתשיעי, יהיה מהמם עם דוקטור מורטי קידר ואחרים, להכיר את כוכבי היחידה של ערוץ טוב, כולכם מוזמנים, ויש קישור עם כל הפרטים מתחת לנגן. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים אחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים, מפתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב, הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה.